טוב, לרפואת רונית והדסה אסתר ולעילוי נשמת נאסר בן אשמת ויוסף. רבותיי היקרים, שבוע שעבר דיברנו לגבי כיבוד הורים לאחר שההורים נפטרו, ואמרנו שגם בנות, גם נשים מועילים מאוד על זה שלומדות כל ההלכות השייכות להם. מי שירצה יראה את השיעור שעבר, וכמובן הם שילכו בצניעות, וכמובן כל הדברים האלה, כל מה שהן עושות, זה דבר שמאוד מועיל להורים, יש לה שמחה גדולה להורים בזה. לכן נשים צריכות ללמוד כל ההלכות השייכות להם, אם זה כיבוד הורים, אם זה שבת, ועוד ועוד, כן, כל ההלכות שתארת המשפחה, ועל זה הדרך. טוב, אנחנו עכשיו ממשיכים. נכון מאוד לתת צדקה מדי יום ביומו לעילוי נשמת ההורים. זה מועיל מאוד לכפרה. מי שירצה יסתכל בפל יועץ ובהליכות עולם בעמוד קופתית, כדאי מאוד מאוד לשים קופה, אפילו 30 אגורות ביום. זה מצטבר, בסוף נותנים את זה לרבי מאיר בעל הנס, או לישיבה של הרב זר, או לישיבה של, או לרב מהידברות, או לרב בן ציון מוצפי, או כן, כל הגדולי עולם ברוך השם יש ישיבות, לרב אלבז, ועל זה הדרך. כן, אתה שואל, אנחנו לא צריכים ברוך השם. יש ברוך השם, השם עוזר לנו, יש לנו ברוך השם את התורמים שלנו, קבועים, ועל זה הדרך. לכן, לתת כולם לכל אחד שייתן לערים שלו, ועל זה הדרך, כל אחד ייתן לעניך הקודמים, שיש לו, מי שיש לו ישיבה במקום, שילך ייתן את זה לישיבה. הישיבה בקרבת מקום. אני ערך קודמים, אם הוא יד הרב זר, שייתן הרב זר, אם זה בהידברות, שייתן הידברות, אם זה כל אחד במה שקרוב אליו, או ממה שהוא ניזון, ועל זה הדרך. טוב, יש נוהגים להקדיש ספר תורה לעילוי נשמת הוריהם. זה מצווה ענקית שאין כדוגמתה. דרך אגב, כתוב שההורים הולכים עם הספר הזה כל הזמן. אמנם יש מעלה גדולה טובה וגדולה יותר, כשתדעו. כאשר אדם תורם להוצאת חיבור של חכם קדמון, שעדיין לא ראה, לא הוציאו לאור את הספר הזה, או חיבור שהתחבר על ידי תלמיד חכם, או ספר שהתחבר על ידי תלמיד חכם, כן? וכמובן, אנשים שהוגים יום ולילה, אין נחת רוח לבין שם, אין יותר נחת רוח להורים מדבר כזה. כל הזכויות שיהיו בלימוד החיבורים האלה, הכל יהיה נזכר לזכותו של התורם, לזכותו של הנפטר שתרמו לעילוי נשמתו. לכן אדם צריך לדעת לעשות, אבל גם ספר תורה היא מצווה גדולה ומאוד מאוד גדולה, רק שצריך לדעת העניין הזה. טוב, בסייעתא דשמיא, חזק וברוך, שני הלכות, מספיק שלא יתייאשו. חזק וברוך.